בקרובים. ואת רובה נחת, גברתי. ממש לא רובה נחת. אני רואה לנגד עיני את התוכנית הכלכלית, שאני מכירה אותה. אני מכירה את פרטי הפרטים שלה. חוזרת עליי תוכנית ויסקונסין, שאותה הצלחנו לטרפד ולהוריד מסדר היום, עם שם חדש, בחזרה לעבודה, עם אותן טעויות כתיב שהיו בתוכנית הקודמת. אז באמת, אני חושבת שהציבור חכם, והוא יודע שהבטחות בחירות נשמעות קצת אחרת ממימושן אחרי. אבל עוצמת הפער היא בלתי נתפסת. זה לא רק לא לעמוד בהבטחות, זה לעשות בדיוק ההפך ועוד יותר גרוע. וכאן אני חושבת באמת תחושת ה... תראה, אבל האמת... זה תחושת... זה גם תחושת עצב, אני חייבת להגיד, ומוטי ברשותך, יש לי מה לדבר על התוכנית הזאת מכאן ועד להודעה חדשה. יש רק דבר אחד שהוא לא ברור. נגיד שאין לו ברירה אלא להטיל גזרות, אני לא מסכימה עם זה לחלוטין, אני חושבת שצריך לעשות ההפך ממה שהוא עושה. איפה... יש שם מנוע צמיחה אחד. הוא אומר שבעוד שנתיים יהיה טוב. אין לי אלא לחשוב שהוא חזר בתשובה, הוא מאמין בניסים, ואם הוא יתפלל נורא חזק שנתיים, בסוף יהיה טוב. אתה מסתכל על תוכנית כזאת, זו תוכנית שמדכה את המשק, מדכה את האנשים, פוגעת ביכולת שלהם לשלם מיסים ופוגעת ביכולת שלהם לקנות, ואין בה ולו מנוע אחד של תקווה, וזה הדבר שהוא מתסכל במיוחד. גלן, היית הולכת להרחבה... להרחבת הזרמת כספים, אתה חושב? בתוכנית של... זאת אומרת, הקיינס הישן היה יוצא לך משהו. קודם כל, קיינס הוא כלכלן שמאוד חביב עליי, אגב, הוא קפיטליסט. אבל הוא הבין שככל שאתה משקיע יותר בחברה, ככה אתה מקבל... ושילמו מיסים של מיליארד שקלים. לגבי החברות האלה, הוא מקים ועדה שתיתן את המסקנות שלה עוד שנתיים. למה כשפוגעים באופן כל כך עמוק בעניים ובמעמד הביניים, לא מקימים ועדות? למה אז היד כל כך קלה על ההדק? יש כאן כל כך הרבה פוליטיקה ישנה שמאוד קשה לשאת את זה. אני מוכרח לומר לך, אנחנו בעצם עד לבחירות לא ידענו בכלל על הגרעון. להפך, אנחנו שמענו כל הזמן את הממשלה, את שטייניץ בעיקר, שר האוצר, אומר שבאים מחול ללמוד את המצב הכלכלי שלנו. המדינות תמהות, איך יכול להיות שבכל אירופה, בכל המקומות, יש הכלכלות קורסות, והנה בישראל כלכלה נפלאה, ואז התחילו ואמרו, כן, אבל יש 15 מיליארד גירעון, ופתאום הגירעון צמח ל-25, ופתאום בתוך שבוע הגירעון הוא כבר 40 מיליארד. איפה הייתם? איפה היו כל הפוליטיקאים בכנסת, כשבעצם שדדו את הקופה וצעקו החוצה, הכלכלה שלנו נפלאה? טוב, אתה לא יכול להאשים אותי שאני לא עמדתי וביקרתי את הממשלה בראשות בנימין נתניהו על צעדיה הכלכליים. אבל אני רוצה להגיד לך משהו על הגירעון הזה. הגירעון הופך למשני כשאתה מייצר מדיניות שמכסה את הגירעון. הרי ממה נובע הגירעון? משתי סיבות. אחת, שלא נגעו אף פעם במקורות ההון הגדולים להכנסות למדינה, כמו תמלוגים על אוצרות הטבע, כמו הפטורים המטורפים האלה. והדבר השני שגורם לגירעון ולא מייצר מיסים והכנסות, הוא דיכוי של מנוע הצמיחה הגדול ביותר של מדינת ישראל ובכלל, וזה מעמד הביניים. ברגע שאתה מדכא את מעמד הביניים, אתה לא מאפשר לו לצרוך, אתה אפילו לא מעורר בו תקווה, אתה לא מייצר מקורות לכיסוי הגירעון. זאת הטרגדיה, שלפיד בעצם ממשיך באותה מדיניות של נתניהו, אבל יותר קשה ויותר עמוק. אני חייבת לומר עוד מילה אחת, אנחנו מדברים המון על מעמד הביניים ובצדק, כי באמת מעמד הביניים הוא חוט השדרה של המשק, הוא המדינה, אבל יש עניים במדינת ישראל. 23% מאזרחי מדינת ישראל חיים מתחת לקו העוני, והתוכנית הזאת רומסת אותם עד חורמה, ואני שואלת את עצמי, כל כך הרבה ועדות, הוקמה ועדה אחת שתברר כמה אנשים יורדים אל מתחת לקו העוני בגלל התוכנית הזאת? אני רוצה לדעת. שניים, 100, 500 אלף, האם הנתון הזה עמד בפני שר האוצר כשהוא הוציא את התוכנית הזאת? הרי מוכרחים לקחת את זה בחשבון. אני חושב שמפלגתו של חבר הכנסת אריאל אטיאס, יש שינוי שיטת הממשל, אליבא דה יאיר לפיד. שלי יחימוביץ', איך קרה שהצבעת בעד? הצבעתי נגד כמובן, והובלתי את ההצבעה נגד, וגם דיברתי מעל הדוכן. נדב עושה את העבודה שלו, הוא מספר מה אולי נסגר מאחורי הקלעים. אותי לא מעניין מה ציפי לבני לחשה באוזן לאיווט ליברמן. ממש לא מעניין אותי. מובאת הצעת חוק, שהיא הזויה. מין חוק הסדרים ענק,
למזעור טוטלי של כוחה של אופוזיציה, שהיא לגיטימית, היא נבחרה על ידי הציבור ויש לה תפקיד מאוד חשוב בדמוקרטיה. שכחנו גם לציין עוד סעיף. ראש הממשלה יכול לקום בבוקר ולפזר את הכנסת על דעת עצמו. הוא לא צריך ללכת לנשיא, הנשיא לא יכול להטיל על מישהו אחר. קם בנימין נתניהו בבוקר עם מצב רוח מסוים ומחליט לפזר את הכנסת. מה, אנחנו במשטר מלוכני? לא, לא, לא. יש דמוקרטיות רבות שיש, יש חוק כזה שמאפשר זאת לראש הממשלה. כן, אבל יש, אבל אני מדברת על... זה לא... גם אחוז חסימה של 4% קיים במדינות דמוקרטיות רבות. ירון, אפשר להתווכח על כל סעיף. אני מסכימה איתך. אבל השילוב הזה, ועל ידי מי הוא מוכתב, צודק נדב, על ידי אדם שבכלל לא מנוע מלכהן כשר בממשלה, כי הוא יושב על ספסל הנאשמים, והוא מרקיד קואליציה שלמה, ומכתיב להם דיקטט של שינויי חקיקה משמעותיים ביותר, והתפקיד שלי, כיור האופוזיציה, הוא להוביל את הניסיון הזה לכרסם בכוחה של האופוזיציה, כי כוח של אופוזיציה זה לא אופוזיציה, זה הכנסת כולה, זה הציבור כולו, וזה הדמוקרטיה במדינת ישראל. תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה.